שלום לכולם, תרגיל מספר 2 יוצא לדרך. אז הפעם אנחנו מתמודדים עם דאטה סט של מבקרים באפליקציית בנק כלשהי, ואנחנו מתבקשים למצוא את היוזרים שיתחברו לפחות פעם אחת כל יום בטווח התאריכים שמופיע בטבלה. למה הכוונה? אז אתם יכולים לראות שיש לנו פה את יוזר 1, יוזר 2 ויוזר 3. הטבלה הזאת מאוד פשוטה לצורך ההסבר והדגמת הפתרון עוד מעט, אבל אתם יכולים לראות שהתאריך הנמוך ביותר שמופיע פה זה בעצם הראשון לראשון 24, והתאריך הגבוה ביותר שיש לנו בטבלה הזאת זה השלישי לראשון 24. זאת אומרת, אני מנסה לחפש את היוזרים שיתחברו לפחות פעם אחת כל יום בטווח התאריכים הזה, בטווח התאריכים של בין הראשון לבין השלישי. לינואר 24. אתם למשל יכולים לראות שיוזר מספר 1 עונה על התנאי הזה, יש לנו פה חיבור בראשון, בשני ובשלישי, יוזר 2 עונה על התנאי הזה, יש לנו גם פה חיבור בראשון, חיבור בשני וחיבור בשלישי, ולעומת זאת אתם יכולים לראות שיוזר מספר 3 לא עונה על התנאי הזה, כי אמנם יש לו חיבור בראשון ובשלישי, אבל אין לו חיבור בשני. זה התרגיל. אם זו פעם ראשונה שאתם מתקדמים בתרגיל הזה, הייתי מציע לכם לקחת כמה דקות ולנסות להתמודד עם האתגר הזה בעצמכם. אנחנו נתחיל עכשיו לדבר על הפתרון. הלוגיקה לפתרון הבעיה ניתנת לניסוח בצורה הבאה. מספר הימים הייחודי של כל יוזר צריך להיות שווה לטווח התאריכים הגלובלי בטבלה, למספר הימים הגלובלי בטבלה. למה הכוונה? מספר הימים הגלובלי שיש לנו בטבלה הוא שלוש. זאת אומרת, הטווח המרבי שאפשר להגיע אליו הוא מהראשון לראשון, שזה בעצם הערך המינימלי בטבלה, לשלישי לראשון, שזה הערך המקסימלי בטבלה. זאת אומרת, יש לנו פה שלושה ימים סך הכל, ואנחנו מחפשים את היוזרים שמספר הימים היוניקי שלהם שווה לשלוש. הלוגיקה הזאת בהתחלה יכולה להיראות קצת קאונטר אינטואיטיב, פשטנית מדי, אבל היא עובדת. אני עוד רגע אראה את הפתרון, ואנחנו נבנה את זה צעד צעד, אבל אני מזמין אתכם לקחת את הטבלה ולאכלס אותה בנתונים אחרים, ולראות שהלוגיקה הזאת תעבוד בכל מצב. אז בואו נתחיל עם הפתרון. אז אמרנו שאנחנו רוצים להבין מהו טווח הימים הגלובלי, נכון? ואמרנו שאנחנו רוצים להבין מהו מספר הימים הייחודי של כל יוזר ויוזר. אז בואו נפתור את זה אחד-אחד. כדי לדעת את מספר הימים העמניקי של כל יוזר, אני יכול להגיד את הדבר הבא. Select, ויזיטור אידי ואז אני אגיד קאונט דיסטינק של קאסט לוגין טיימסטמפ אס דייט פורם ובסייט וויסטורס גור ביי ויזיטור אידי מה שאני עושה בשלב הראשון זה להציג את מספר הימים הייחודי של כל יוזר ויוזר. לקחתי את עמודת הלוגין טיימסטמפ, חילצתי ממנה את התאריך שלה, זאת אומרת ללא הדקות, שניות, שעות וכן הלאה, רק את התאריך ברמת השנה-חודש-יום, אז עשיתי את החילוץ הזה, ואז הפעלתי את פעולת אקאונט דיסטינקט על מנת לקבל את מספר הימים הייחודי לכל ויזיטור וויזיטור. אז זה בעצם החלק הראשון שלנו. עכשיו, כדי להבין מהו מספר הימים הגלובלי, מה שאני יכול לעשות זה, בואו נכתוב כאן שאילתה נוספת, אני יכול להגיד Select Max של cast login timestamp as a date, זה בעצם יביא לי את הערך המקסימלי. אני יכול להגיד את אותו דבר בדיוק עם מין. second מין, וזה יביא לי את הערס המינימלי. ברייקס? בסדר, אז יש לי פה את הערך המקסימלי ויש לנו את הערך המינימלי. עכשיו אני רוצה לחלץ את ההפרש בין שני התאריכים האלה ברמת היום. איך אני עושה את זה? אז אני יכול להשתמש בפונקציה שנקראת date tif, ובפנים אני אומר, אני רוצה לראות את ההפרש ברמת הימים, הערך המינימלי צריך להופיע קודם, לאחר מכן אני ארשום את הערך המקסימלי, ואני אריץ את זה, וזה ייתן לי את ההפרש בימים. זאת אומרת, ההפרש בין הראשון לבין השלישי זה שתיים. עכשיו, זה לא מדויק כי ההפרש הוא לא שתיים, הוא שלוש. זאת אומרת, הוא פשוט אומר לכם שבין הראשון לבין השלישי יש הפרש של יומיים, אבל אנחנו רוצים להתייחס גם לשלישי, זאת אומרת, אנחנו גם רוצים לכלול אותו בחישוב שלנו, ולכן מה שאנחנו נעשה כאן, אנחנו נגיד לו, ועוד אחד. זאת אומרת, אל התוצאה פה, אני צריך להוסיף את הערך אחד, וזה נותן לי את מה שאני מחפש. עכשיו, אני רוצה לחבר את שני החלקים האלה יחד, אז מה שנותר לי לעשות, זה לקחת את השאילתה הראשונה, להפעיל עליה פילטור, אז אני מפלטר בעצם את הספירה הזאת שעשיתי פה, אז אני אגיד לו, Having, Count, שווה ל, ואני פשוט אשווה את הערך הזה לתוצאה של תת השאילתה. נריץ, וזה ייתן לנו את ה-visitors הרלוונטיים. עכשיו, מפה כמובן שאני אני, אני לא חייב באמת להציג את ה-account distinct, אז אני יכול להוריד את זה, זה לא באמת מעניין אותי. וזה יחזיר לי רק את היוזרים שהתחברו לפחות פעם אחת כל יום. זהו, בואו נעבור לפנדז. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני אעבור את הספריות הרלוונטיות, אז אני אעשה אימפורט לפנדז, ואני אעשה אימפורט לנאמפאי. גם בו אנחנו נצטרך להשתמש לטובת הפתרון, יפה ונקרא אותם. בשלב הבא בואו נקרא את הדאטה סט שלנו, אז אני אגיד df שווה ל pd.rits.v ו-website visitors.csv. הדאטה שלי מופרד על ידי טאבים ולא על ידי פסיקים, אז אני אגיד לו כאן delimiter שווה ל-t. נריץ, ובואו נראה שהדאטה פריים שלנו באמת נראה כמו שצריך. מעולה. אז אנחנו רואים כאן את הפרטים של היוזרים השונים. עכשיו, דבר ראשון שאני צריך לעשות, לפני שאני מתקדם, זה להתייחס לעמודה הזאת כעמודת תאריך ולא כעמודת טקסט. ב-Nefault פנדה מזהה את העמודה הזאת וגם את העמודה הזאת כעמודות טקסט. אז כדי לעשות את זה אני אוסיף עוד חלק, עוד פרמטר לתוך פקודת ה ritz -SV. אני אגיד לו פרסטייטס. Uh, שווה ל... פתח פה ליסט, וניתן לו את הלוגין טיימסטמפ, וגם ניתן לו את הלוגין לוגאות טיימסטמפ, למרות שאנחנו תכלס לא, לא באמת משתמשים בלוגאות טיימסטמפ. יפה, נריט את זה שוב. אם אני רוצה לוודא שזה באמת נקלט כתאריך, אני יכול להגיד ds info, ואני באמת יכול לבדוק את זה ולראות ששתי העמודות האלה מוגדרות באמת כתאריך. מעולה, בואו נמשיך. אז כמו מקודם, יש לנו עכשיו שני חישובים שאנחנו רוצים לעשות, פעם אחת לחשב את ההפרש הגלובלי, פעם שנייה לחשב את כמות הימים הייחודית לכל ויזיטור. בואו נתחיל עם חישוב ההפרש הגלובלי. אז אני אכתוב כאן uh, Global global Diff, ואני אגיד לו את הדבר הבא. אני רוצה בעצם לעשות הפרש בין df login, טיימסטם נקודה max לבין לוגין timestם נקודה mean. עכשיו, אולי רגע לפני שאני מכניס את זה לתוך משתנה, בואו אני אראה לכם איך זה נראה, כשאני עושה פשוט הפרש בין שני תאריכים, בין ערך מינימלי לבין ערך מקסימלי במקרה שלנו, בסדר? זה נראה בצורה הזאת. אני לא צריך באמת את... כל היחידה הענקית הזאת אני מעוניין רק במספר הזה, וגם כמו מקודם אני הולך להוסיף לו אחד. אז איך אני עושה את הפעולה הזאת? אני יכול לקחת את כל הביטוי הזה, ולחלק אותו ב-NP time delta 64, ובפנים אני אגיד לו 1D, וזה יחזיר לי את ההפרש ברמת הימים. עכשיו, זה לא מספיק, כי יש לי פה איזשהו מספר עשרוני ואני לא רוצה אותו, אני רוצה רק את הערך השלם, אז אני אגיד לו, על הדבר הזה אני רוצה לעשות NP-round, שייקח את כל הביטוי הזה ויחזיר לי ממנו מספר שלם, וכמו מקודם, אל כל החישוב הזה אני רוצה להוסיף אחד. אז הנה, קיבלתי לי את המספר 3, עכשיו אותו אני אכניס לתוך משתנה שנקרא Global Diff. יפה. אז יש לי את הגלובל דיפרנס שלי. בואו נמשיך. אני רוצה עכשיו לחלץ את כמות הימים הייחודית לכל יוזר ויוזר, לכל ויזיטור וויזיטור. אז אני אגיד את הדבר הבא. df. נקודה סין. אני רוצה לייצר עמודה חדשה, שנקראת login date, שמה שהיא בעצם עושה, היא לוקחת את df. לוגים טיימסטמפ, לוגים טיימסטמפ, ומחלצת ממנה את היום. אז בואו נריץ את זה. בסדר? יש לי עמודה חדשה שלקחה את הטיימסטמפ הזה וחילצה ממנו סליחה, לא את היום, היא חילצה ממנו את השנה, חודש, יום. זאת אומרת, היא בעצם הורידה את, ה... את כל החלק הזה. אז השתמשתי בפונקציית ה-DT-Date וחילצתי את, ה... את, ה... את, ה... את החלק הזה שמעניין אותי. עכשיו, מפה מה שאני יכול לעשות, בואו נסדר את זה קצת, שזה יהיה יותר קריא, אז ניתן לו כאן backslash, אני ארד שורה, בואו נבוא לכאן עוד פעם, אני ארד עוד שורה אה, למטה. מכאן, מה שאני יכול לעשות זה לבוא ולהגיד לו, GROUP BY לפי VISITOR ID, אז אני רוצה לקבץ את הערכים לפי ה-VISITOR ID, ואני רוצה לייצר עמודה חדשה שנקראת UNIQUE Days, שמה שהיא עושה, היא בעצם אה, לוקחת את העמודה הזאת ומפע... ומפעילה עליה את פונקציית ה-Nunic, את ה-Number of UNIQUE. אז נפתח פה סוגריים, ונגיד לו עמודת Login Date. ונוסיף כאן את ה-NNIT, נריץ, בסדר? יש לי עכשיו את כמות הימים הייחודית לכל ויזיטור וויזיטור, ועכשיו מה שנותר לי לעשות זה רק להוסיף את הפילטור, זאת אומרת להציג רק את אלה שהערך שלהם פה שווה לשלוש, וכדי לעשות את זה אני יכול לבוא ולהגיד נקודה query, נפתח סוגריים, ובפנים נכתוב Unique Days. שווה שווה לגלובל דיף. עכשיו, גלובל דיף זה, זה משתנה, זה לא, זה לא טקסט, זה, זה לא ערך שנקיים לי בתוך הטבלה. אני אוסיף פה את F, הוא אומר לי גלובל דיף is not defined, אני לא, אני לא הרצתי את המשתנה הזה כנראה, בואו נריץ אותו. Okay, אוקיי, ננסה שוב. יפה. והנה אנחנו יכולים לראות את ה... visitors שהיוניק days שלהם שווה לגלובל דיף, ואם מכאן הייתי רוצה גם להציג רק את ה-visitor ID ללא ה-unique days, אז הייתי יכול להגיד לו נקודה reset Index, כדי שהעמודה הזאת תהפוך בעצם לעמודה רגילה, ואז בשלב האחרון פשוט להגיד לו אני רוצה רק את עמודת ה-visitor ID. אז הנה רשימת היוזרים שהתחברו לפחות פעם אחת כל יום בטווח התאריכים של הטבלה, הפעם בגרסת הפנטס.